מניפיק. מניפיק. יותר טוב מחדש, חדש לא יראה ככה. זה אפוקסי. אפשר אקונומיקה, שקוטש בית, חופשי, החומר חזק מאוד, הוא לא חייב. חייבים לצבוע הקושי, הכל יהיה סגור הרמטי. את יכולה לנקות עם אקונומיקה, מומלץ, שקוטש בית, כמו צלחת. כן, רק לא שטיח מגומי שאמרתי לך. 30 יום תנסי לו למלות מים עד למעלה. אחרי 30 שיתחזק הצבע. עד מחר בערב, אם את יכולה.